מי אומר שאתה צריך להיכנס? אין לך מספר, אין לך... אתה יודע מה זה חבר אגד? מה זה שייך לחבר אגד? זה שייך לחבר אגד. כן. אני חבר הסתדרות, מה? בזכות מי אתה נוסע באוטובוס? לא בזכותך, אני לא נוסע באוטובוס. סליחה, אם אנחנו נעשה שביתה, איך אנחנו... תעשו, מה שתעשו, יופי. אבל הוא נוסע באוטו. אני עם האוטו שלי כך, אנשים ירוויח כסף. מה פתאום, טוב זה טוב. מאיפה הבאת לי את זה? תשאל בהנהלה. לפני כמה חודשים עשית את זה גם בתרופות אותו דבר. מה פתאום, איזה חג? אני בכל המוסדות, בכל הסקטורים, אני נכנס לביתו. חוץ מהיום וחוץ מקופת חולים. התור שלך עכשיו? הוא לא ייכנס. הוא לא ייכנס, כי אני לפניו. איך אתה לפניו? אדוני, אני מחכה שעה בוד, אתה בוא לפניו. הראיתי לך שאני חבר אגד. איזה מעניין? מה חבר אגד? אני חבר של עבוד בניין הזה, אז מה? אתה נותן לי חומר למחשבה, אם תעלה אצלי לאוטובוס, אני לא אעלה אותך. אוי, יפחד תורך. אדוני שמוך. אל תעלה אותי, אני לא צריך אותך. אפילו אם תגיד לי שאתה ממהר, אני לא אעלה אותך. אתה יודע למה אתה נכנס? הפחדת אותי, חסק. יש לך תור, יש לך מספר, אתה נכנס, לא אתה... אין לי מספר, אני חבר אגד, אני מסביר לך. אני את הסבתא שלי, עכשיו התור שלך? כן. כנס. הוא לא ייכנס, כי אני חבר אגד. הוא לא ייכנס, אני חבר אגד. הוא כן ייכנס. אני מסביר לך ש...